הוא מגלה לכל העולם שהשיר פשוט כפול משור השורבש והזכות להתגלות ויעזור בית המשיח. מה שהזוהר מדבר ורבנו מדבר שיעזים כל הוא ראינו לתת מזמור, לצורה הוא רבנו חודש רבמה, מדיח בא? מדיח בא, אתה אמרת שהיא מדיח נמצאת לשורבש. שמעתי שמשיח הוא יהיה נמצא את רפואי בית המשיח את רפואי בית לבוא מספיק אני אגרר מעדי לי עליי רומן אני לא יודע מה לעשות אני בעלת העסק יוריית העסק איזה רב אני אומר שיש לך אחר עליון שישרח בכל העולם שיראה לכל העולם חדשת תגובה לבדק.